Bonsoir tout le monde, Erev Tov. ככה, אנחנו נתחיל את הטניה, on va commencer le Tanya, בעזרת השם ce soir, ואנחנו נעשה את זה בשתי השפות, on va faire ça dans les deux langues, כמו שאנחנו רגילים לעשות בבית חב"ד, comme on a l'habitude de faire dans notre synagogue, בעזרת השם, dans notre shul, ובהשגחה פרטית. אנחנו יודעים שיש מימרה, on sait qu'il y a un dicton qui dit qu'on doit vivre avec son temps. אנחנו צריכים לחיות עם הזמן. זה מימרה של האדמו"ר הזקן, c'est un dicton du האדמו"ר הזקן, החסידים ישבו, les chassidim se sont assis, כדי לדעת, pour savoir et comprendre qu'est-ce que ça voulait dire vivre avec son temps. אז הרבה פעמים כשאנחנו אומרים vivre avec son temps, אז זה נראה שאנחנו צריכים להיות מודרניים, on doit être dans le moderne, mais c'était pas ça la כוונה du האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן פשוט רצה להגיד לנו שמה שיש במהלך השבוע, ce qu'il y a dans la semaine, זה אם זה צריך לחיות, c'est avec ça qu'il faut vivre. זה היה מדובר על הפרשת השבוע, on parlait de la parasha, אבל זה גם נכון ללימוד חיטת, par rapport au חיטת, מה שהרבי ביקש, ce que le rabbi a demandé, שאנחנו נלמד, qu'on va apprendre toutes les semaines, וברוך השם בהשגחה פרטית, quand nos frères en France, האחים שלנו בצרפת, וגם האחים שלנו בארץ ישראל, en Israël, כולם בבית, tout le monde à la maison, אז מתחיל טניה מאוד מעניין, le טניה qui commence très intéressant cette semaine, qui הוא בדיוק מדבר על מה שאנחנו חיים, il parle sur ce qu'on est en train de vivre. כל מטרת בריאת העולם, tout le but du monde, למה הוא נברא, pourquoi il était créé. האם זה לעולם הבא, est-ce que c'est pour le monde futur, האם זה לימות המשיח, est-ce que c'est pour משיח, ופה נשאלת השאלה, et c'est là que se pose la question, עד עכשיו האדמו"ר הזקן, 35 פרקים, 35 פרק, 35 chapitres, האדמו"ר הזקן הסביר כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, tout ça c'est proche de toi, de ton cœur, de faire la Torah et les mitzvot. Donc האדמו"ר הזקן pendant 35 chapitres, במשך 35 פרקים, הוא מדבר דווקא איך לעשות מעשה בפועל ממש, comment arriver à faire une action concrète dans ce monde-là. Pourquoi? Parce qu'on a enseigné la madnouché, comment on va maintenant engendrer la gouf שלנו להזדקר, se purifier et se raffiner, זה דווקא כשאנחנו נעשה את זה במעשה בפועל ממש. הרבה פעמים אפשר לחיות בדמיון, on peut vivre dans un monde imaginaire, même spirituellement parlant, כשאנחנו מדברים ברוחניות ולחשוב שאנחנו מתקרבים לאלוקות, on se rapproche de Dieu. כל אחד מאיתנו, chacun d'entre nous, במהלך השנה, pendant l'année, הוא מרגיש פעמים קרוב, des fois proche, פעמים רחוק, des fois loin. דרך אגב, לפעמים טועים, des fois on se trompe. פעם אחת יש מישהו שאמר לרבי, qui a dit au rabbi, qu'il voulait être proche de lui dans une certaine période, והוא לא יכל להגיע אצל הרבי, il pouvait pas arriver au rabbi. Et le rabbi lui a dit, יש אנשים שהם קרובים אליי אבל רחוקים, il y a des gens qui sont proches de moi mais qui sont loin, ויש אנשים שהם רחוקים וקרובים אליי, il y a des gens qui sont loin mais qui sont proches de moi. מתי אנחנו באמת קרובים לקדוש ברוך הוא? quand on est près vraiment de Dieu. אנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא, on est près de Dieu דווקא כשאנחנו נשמעים להוראות. לא רק של משרד הבריאות, pas seulement du ministère de la santé, alors pas quand on va écouter ce qu'on nous dit de faire, c'est sûr qu'on doit écouter, mais aussi quand on va écouter ce que Dieu nous demande, c'est quand on est vraiment proche de lui, c'est au moment, on fait ce que Hachem demande. Alors jusqu'à maintenant, 35 פרק, האדמו"ר הזקן דיבר על הגוף שצריך לזכך אותו, qu'il faut le raffiner, ואיך עושים את זה עם מעשים, avec des actions, et encore des actions, et encore des actions, ועוד מעשים ומעשים. יש סיפור, יש une histoire, שפעם אחת יש תמים, שהיה אצל רב ניסן, רב ניסן הברונוע, והוא למד 35 פרקים הראשונים של הטניה בעל פה. Il a pris les 35 chapitres par cœur. אז הוא שאל את רב ניסן, il a posé la question à רב ניסן, מה לעשות? עכשיו שאני מכיר 35 פרקים בעל פה, je connais 35 chapitres par cœur, האם לעשות חזרה, est-ce que maintenant je révise à nouveau les 35 chapitres, או האם אני עכשיו ילמד עוד כמה פרקים. אז הרב ניסן הציע לו, il lui a proposé de réviser. אבל הוא אמר לו, כשאתה תגיע לרבה, quand tu vas arriver chez le rabbi, תיכנס אצלו ביחידות, rentre chez lui en יחידות,
Tishal Oto, pose la question, Ma Kedai Lasot, qu'est-ce qui est mieux de faire? Rav Nissan, Be'etzem, Nathan la Bachour elle a tous, il a voyagé, Veu, qui on nichnas c'est la Rebbe, il est rentré chez le Rabbi. Az Rabbi Amarlo, אני ממליץ להמשיך עוד שתי פרקים, encore deux chapitres, 36 ו-37, 36 et 37, זה מה שאנחנו הולכים ללמוד, c'est ce qu'on va apprendre ce soir. והרבי אמר לו למה? כי עד עכשיו האדמו"ר הזקן דיבר על המעשה, il a parlé de l'action concrète, ועכשיו האדמו"ר הזקן יתחיל לדבר על התכלית של בריאת העולם, sur le principe, sur le fondement pourquoi le monde il a été créé. Alors il le dit, apprend aussi le chapitre 36 et le chapitre 37, parce que maintenant on va comprendre pourquoi Dieu, B'Etzem, il a créé le monde, ou peut-être qu'on ne va pas comprendre pourquoi Dieu il a créé le monde, mais en tout cas on va comprendre que ce monde-là il est important et il faut le garder. Et le Admor Zaken il commence comme ça. Ve'ine mudat zot mi'amar razal, shetachlit briat olam hazeh ou shenit hava. Le but ultime de ce monde il a été créé parce que Dieu a eu une envie. Alors pourquoi on parle d'une envie? Lama אנחנו מדברים על דווקא תאווה. כמו שאנחנו יודעים שכשיש אישה בהיריון, quand on a une femme enceinte, ופתאום מתעורר לה באמצע הלילה, en plein milieu de la nuit, שהיא רוצה תותים, qu'elle veut des fraises, אז אם נשאל אותה, si on lui pose la question à ce moment-là, למה את רוצה תותים? מה הקשר? Quel rapport maintenant tu veux des fraises? À cette heure-là, היא לא תדע לענות לנו. היא תגיד לנו פשוט, elle va nous dire une chose toute simple. ככה, comme ça. אני רוצה, c'est ce que je veux. J'ai envie, לא יודעת למה, אבל זה מה שאני רוצה, c'est ce que j'ai envie maintenant. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר, וכשאומרים חכמים על הקדוש ברוך הוא שנתאווה, השם il a eu une tava, il a eu un plaisir, il a eu une envie, לעשות את העולם הזה, faire ce monde-là, אז בעצם אנחנו כבר מורידים כל אפשרות של שאלה, toute possibilité de poser une question. Pourquoi Dieu il a voulu créer ce monde? למה השם רצה לברוא את העולם הזה? ככה. ככה זה הכיף שלו, c'est son kiff, ככה הוא רוצה, comme ça il veut, זה הטבע של הקדוש ברוך הוא. אז כתוב, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה, דווקא דירה, זה דיברנו כמה פעמים, on a parlé ça plusieurs fois au בית חב"ד, אבל מה אנחנו צריכים להבין מה זה דירה? C'est quoi un appartement? עכשיו שכולם נמצאים בדירות, que maintenant tout le monde il est à la maison, וכולם מבינים מה זה בית, tout le monde commence à comprendre c'est quoi une maison, אז האופן של בית הוא שונה מהחוץ. La façon d'être dans une maison, il change complètement de ce qu'on est dehors. On sait très bien, les familles, il y a des gens qui viennent avec des problèmes de shlom bayit, ואז פתאום אנחנו שמים לב שהבן אדם שיש לנו בחוץ, זה לא הבן אדם שיש בפנים. La personne qui est à l'intérieur de la maison, c'est pas la même qui est à l'extérieur. אתה אומר, לא יכול להיות, c'est pas possible. Ou, lui, il a fait ça. כן, ככה הוא דיבר, comme ça il a parlé. Comment c'est possible? איך זה אפשרי? כי איפה הבן אדם הוא הכי בגלוי, où un homme il est le plus dévoilé, זה דווקא בבית שלו. בחוץ הוא משחק משחק מאוד גדול, il joue un grand jeu, הוא יכול להיות צדיק גדול, il peut être un grand צדיק à l'extérieur, הוא יכול להיות איש חכם ונבון וגם איש מאוד מנומס, un homme très très poli, פתאום נכנס הביתה, מוריד את הלבושים, il enlève ses habits, son déguisement est à tarposet shel Purim, כן? ואז מתחיל להיות מי שהוא באמת. Il est vraiment qui il est, en fait, chez lui. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר שנתאווה, השם il a voulu, דווקא, דירה. אז מה הוא רצה להגיד לנו? Qu'est-ce qu'il a voulu nous dire? אני רוצה בעולם הזה, dans ce monde-là, je veux להתגלות, me dévoiler, איך שאני באמת, comment je suis vraiment, dans toute ma splendeur, בכל הפאר וההדר והעוז וכל הכוח, avec toute la force. ואיפה אני יכול לעשות את זה באמת? où je peux faire ça? dans ma maison, בבית. אז כדי שהמקום הזה יהיה בית, pour que cet endroit-là il soit une maison, אנחנו צריכים לעשות אותו. C'est nous, on a besoin de le faire. אז הרבי בא ואומר, le rabbi vient, et le Admor Zaken, le Alter Rebbe vient nous raconte, שהקדוש ברוך הוא יש לו תאווה כזאת, il a un plaisir, למה ככה, comme ça, il n'y a pas de question sur le plaisir, on a dit, ככה אמרנו, אין שאלות על התענוג, על התאווה. מה הוא רוצה? דירה. הוא לא ביקש מאיתנו משהו קטן, il n'a pas demandé une petite chose, הוא ביקש דירה, הוא גילה לנו, il nous a dévoilé, je veux me dévoiler comme je suis באמת, איך שאני באמת. ואז,
הוא ממשיך, דרך אגב, אתם יודעים שהאדמו"ר הזקן הביא מקודם, il a ramené avant, dans les פרקים d'avant, בפרקים הקודמים, שיש גם את המימרה של רבי יוחנן בן זכאי, שמה אמר לתלמידים שלו, qu'est-ce qu'il a dit à ses élèves, ידוע שלפני פטירתו, avant qu'il parte de ce monde, התלמידים באו אליו, ils sont venus le voir, ils ont dit, אנחנו צריכים ברכה, on a besoin d'une bénédiction, לפני שהרבי שלנו הולך, avant que notre rabbi parte. אז הם נכנסו אליו, ils sont rentrés chez lui, ומה אמר, qu'est-ce qu'il leur a dit? אז הוא מאחל להם, il leur souhaite, שיהיה להם מורת שמיים עליכם כמורת בשר ודם, que vous craignez Dieu comme vous craignez les hommes. התלמידים היו בשוק, les élèves ils étaient choqués, שנייה, זה ככה אנחנו נפטרים ממך, comme ça on se quitte, מה, תגיד לנו איזה חידוש, non, חידוש, תגיד לנו משהו שאנחנו לא שמענו בחיים, quelque chose qu'on n'a jamais entendu. מה אתה אומר לנו? Qu'est-ce que tu nous dis? Je vous souhaite, אני מאחל לכם, שאתם תפחדו מהשם כמו שאתם מפחדים מהאנשים, que vous ayez peur de Dieu comme vous avez peur des hommes. אז השאלה שנשאלת, la question qui se pose, זה מה? זה לא ברור, c'est pas compréhensible de base que c'est des élèves, זה התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, même בדרגה כזאת, ils sont à ce niveau-là. ואז האדמו"ר הזקן הסביר לנו, nous expliquer. כל העניין הזה, tout ce עניין-là, להרגיש שהעולם הזה הוא דירה של השם, וressentir que ce monde-là en réalité c'est la maison d'Hachem, c'est que si en réalité on comprenait, אם היינו מבינים, שכמו שבחוץ, comme dehors, אני מתאפק, je me retiens, כי יש אנשים שמסתכלים עליי, il y a des gens qui me regardent, או שאם אני אומר לך maintenant, si je te dis autre chose, אתה בסלון שלך, אתה dans ton salon, פתאום דופק בדלת, tape à ta porte, איזה צדיק גדול, un grand צדיק, ואצל לובביץ' שם לובביץ', הכי גדול שיכול להיות, זה הרבה, il ne peut pas avoir plus grand que le rabbi, ואז הרבי נמצא אצלך בבית, il se retrouve chez toi à la maison. איך תרגיש? Comment tu vas te ressentir? לא יהיה לך אוויר, אתה même pas de quoi respirer. אז פתאום אתה מתנהג לגמרי אחרת, tu te comportes complètement différemment. אתה לא תדבר לשון הרע, tu feras pas de לשון הרע. אתה לא תדבר על מה קרה עם השכנים, ce qui s'est passé avec les voisins, אתה לא תדבר על פלוני אלמוני, tu parleras pas sur un tel et un tel, אתה תשים לב איך אתה מסתובב, tu feras attention comment tu te promènes, אתה תברך, כל דבר שאתה שותה ואוכל, tu vas faire des bénédictions dans chaque chose que tu bois, tu manges. אז ההתנהגות שלך תשתנה לגמרי, va changer complètement. אז מה שרבי יוחנן בן זכאי אומר לתלמידים שלו, qu'est-ce qu'il dit à ses élèves, זה דבר נראה פשוט, אבל זה מאוד גדול. quelque chose qui paraît très simple, en fait, c'était très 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 grand. הוא אומר להם, אם אתם מתנהגים עם הקדוש ברוך הוא, si vous vous comportez avec Dieu, כאילו, comme si, באמת, יש מישהו בחדר, il y a quelqu'un dans la chambre, il y a quelqu'un dans la pièce qui te regarde, שמסתכל עליך. ואתם יודעים, יש מימרה, il y a un dicton, אצל החסידים, של החסידים qui dit, של הרבי qui ramène ça dans le יום-יום, הרבי מביא את זה ביום-יום. אני תמיד צריך לשאול את עצמי, je dois toujours me poser la question, est-ce que le rabbi il est fier de moi? האם הרבי גאה בי? אם אתה מסוגל לחיות במצב כזה, si tu arrives à vivre de cette manière-là, חוכמה בינה דעת, שנכנס בתוך הלב, qui rentre dans ton cœur, שכל מה שאתה עושה, tout ce que tu fais, השם נמצא, Dieu il est présent. Le terme il אמרנו כמה פעמים שהמחשבות שלנו, nos pensées, ils sont comme des paroles devant Dieu, הם כמו דיבורים אצל הקדוש ברוך הוא, אז כל ההתנהגות שלך משתנה, toute ta situation, toute ta façon de te comporter, elle change. Et זה, והקדוש ברוך הוא רצה, ניטבה, הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. הסברנו מה זה ניטבה, on a expliqué c'est quoi ניטבה, הסברנו מה זה דירה, בכל עצמותו, בכל כוחו, dans toute sa volonté, dans toute sa force. עכשיו אנחנו נסביר מה זה תחתונים. c'est quoi תחתונים? אנחנו תמיד, כשאנחנו מדברים על תחתונים, en bas, ce monde ici-bas, ce monde inférieur, זה נראה אצלנו שכשאנחנו אומרים העולמות למעלה, העולמות עליונים, les mondes supérieurs, les mondes en haut, זה למעלה, c'est en haut. אבל אצל הקדוש ברוך הוא chez Dieu, אין גדר מקום וזמן, il n'y a pas d'endroit et il n'y a pas de temps.
אז כשאני מדבר על העולמות העליונים, quand je parle des mondes supérieurs, en réalité, ils sont pas en haut, הם לא למעלה. ואנחנו נסביר את זה, on va commencer à expliquer ça. אז אותו דבר, אם הנשמה, זה העליון אצלי, l'aneshama chez moi, c'est le côté supérieur, והבהמה, et mon âme animale, הגוף, mon corps, ou התחתון אצלי. C'est le côté inférieur, le côté bas. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, נתהווה להיות לו דירה בתחתונים, il veut une demeure ici-bas, dans ce monde inférieur, זה אומר שהוא רוצה את הגוף שלך, il veut ton corps. הוא רוצה את העולם הזה למטה, il veut ce monde là en bas, נכון, אבל מה אצלך למטה? יש לך את הנשמה שהיא עליון, ta neshama c'est ce qui est supérieur. הגוף הוא למטה, ton corps il est en bas, il est inférieur. והשם אומר לך, דירה בתחתונים. Moi ce que je veux c'est un appartement, une résidence ici-bas. Hachem רוצה את הגוף שלך, Dieu veut ton corps. Hachem רוצה שאתה עם הגוף הזה, avec ce corps là qui t'a donné, עם הכוחות האלה, avec ces forces là extraordinaires qui t'a donné, אתה תוכל באמת להכניס את הנשמה בפנים, כאילו להאיר אותה מבפנים, la réveiller de l'intérieur. C'est ce que Dieu il attend de toi. Dieu il veut ton corps, Dieu il veut toi. Hachem רוצה אותך. אתם יודעים שלפעמים שואלים, on pose la question, מה מצפים מאיתנו? Qu'est-ce qu'on attend de nous? אז לא מצפים מאיתנו יותר ממה שאנחנו, plus que ce qu'on est. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו בדיוק כוחות שהוא יודע אותם. Dieu nous donne des forces à chacun, il les connaît. On a tous la possibilité d'être joyeux quand on veut. אנחנו יכולים להיות שמחים כשאנחנו רוצים. אנחנו יכולים להיות עם מצב רוח טוב. On peut avoir une bonne façon de penser, une bonne façon de voir les choses. הכל אצלנו. Tout est en nous. Gazar Rabbi Amar, Ben Adam יכניס את עצמו במצב, un homme il s'est rentré dans une situation où il יכול לצאת לבד מהמצב, il peut sortir tout seul de cette situation-là. כי יש לו את הכוחות מבפנים, il a ses propres forces-là pour le sortir de l'intérieur. Alors maintenant, la nekuda est où? Si Hachem il veut ce monde-là ici-bas, למה הוא רוצה את העולם הזה למטה? קודם כל, כדי להבין מה זה את העולם הזה, אז אנחנו צריכים לעשות הקדמה קטנה קצרה, כי מי שלמד, celui qui a déjà appris le Tanya, אז זה יראה לו כחזרה, אבל זה לא נורא, c'est pas grave. אבל בעל התניא הסביר לנו שכשטעו הרבה מהחכמים לגבי הצמצום של האריזל, donc quand le Arizal il a parlé de comment Dieu a créé le monde, אז היה אור גדול. כאילו העולם הזה, מה זה העולם הזה? Ce monde là, זה המקום, איפה שהשם היה, לפני העולם. C'est l'endroit où Dieu il était avant le monde. ולא הייתה תרפד מימיני, et donc Dieu il réside partout, Dieu il est partout, Dieu il s'est pas retiré, Hachem הוא לא הוריד את עצמו ומסתכל מלמעלה, il regarde en haut, הקדוש ברוך הוא בתוך העולם. Hachem מה עשה? היה אורו הגדול, sa lumière qui était grande, qui ne pouvait pas laisser place à une création, שלא יכל לתת מקום לבריאה, ובתוך האור הזה, dans cette lumière là, הוא עשה חלל ריק, un endroit vide. אז מעניין כי בנאסא שמה גילו שיש בתוך היקום, dans le ciel, dans la planète, יש חללים ריקים. Ils ont trouvé aussi des endroits vides. C'est quoi des endroits vides? מה זה מקומות ריקים בשמיים, dans le ciel? זה מקום שהאור לא נכנס שמה. La lumière elle rentre pas là-bas, elle est engloutie. לא ניכנס לזה, אבל כל דבר שיש למעלה, יש למטה, tout ce qu'il y a en haut, il y a en bas. אז אנחנו מבינים שכשהקדוש ברוך הוא עשה צמצום, il a fait une contraction, une rétraction de sa lumière, הוא השאיר מקום פנוי, il a laissé un endroit vide, ושם הכניס אור מאוד קטן, il a rentré un faisceau de lumière qui est très grand pour nous, שהוא גדול מאוד בשבילנו, אבל הוא קטן בשבילו, il est petit pour lui, ושם עשה כמה פילטרים, il a fait des filtres, עד שאנחנו מגיעים לעולם הזה שלנו, jusqu'à qu'on arrive à ce monde-là. אז מה ההבדל? למה אנחנו קוראים לעולם הזה למטה? pourquoi on appelle ce monde-là en bas? ואנחנו מקודם אמרנו שזה העולם הכי חשוב, c'est le monde le plus important. וזה חידוש מאוד גדול, c'est un grand חידוש, כי לפעמים אנחנו חושבים, אתם יודעים, היה את הסיפור המפורסם, שמישהו הגיע ככה אצל הרבי עם הכובע למעלה, והרבי עשה לו ככה, il le fait comme ça, ואמר לו, דירה בתחתונים. Le but c'est de faire une résidence ici-bas. לעשות לקדוש ברוך הוא פה דירה בתחתונים. אז אנחנו צריכים להבין, on doit comprendre, אם העולם הזה הוא כל כך חשוב, si ce monde-là il est si important,
וזה החידוש עצום של האדמו"ר הזקן, c'est un חידוש extraordinaire, כי עד עכשיו אנחנו חושבים שצריכים ללכת למעלה, on doit aller là-haut. אבל הרב אומר לך לא, le rabbi te dit non. אתה צריך להוריד את הקדוש ברוך הוא כאן, tu dois descendre ici Dieu, même s'il est déjà présent, הוא כבר פה. אז מה זה כל הסיפור הזה? C'est quoi toute cette histoire? אז אנחנו, כדי להבין את זה, pour comprendre ça, אנחנו ניתן משל, on va donner un exemple. יש רב, או מורה, un prof ou un רב, שנכנס לכיתה, il rentre dans sa classe, ובתוך הכיתה יש לו כל מיני תלמידים, il a plusieurs élèves. יש לו תלמידים מאוד חכמים, il a des élèves très très intelligents, ויש לו תלמידים גם, il a des élèves פחות חכמים, un peu moins intelligents, ותלמידים שלא מבינים כלום, et des élèves qui comprennent rien. אז הרב, כשהוא רוצה להעביר עכשיו רעיון, quand le רב maintenant il veut passer une idée à son élève, אז הוא ילביש את זה בתוך משל, il va habiller ça dans un exemple ou dans une histoire. אם הילד חכם מאוד, si l'élève il est très intelligent, אז מהר מאוד הוא יבין, il va comprendre, אבל עדיין, בגלל שזה מלובש, comme ça habillé בתוך סיפור dans une histoire, ou מתוך משל dans un exemple, אז כל השכל של הרב, toute l'intelligence du רב, tout ce que le רב voulait rentrer dedans, מכוסה, il est habillé. אם הילד עכשיו יעמיק, si maintenant l'élève il va approfondir, אז הוא יוכל לגלות מה באמת בשכלו של הרב. Qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur de la tête du רב, qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur de son professeur. אבל אם התלמיד הוא לא כל כך מוכשר, il n'est pas très très doué, ואז הרב נותן לו ועוד משל, encore un exemple, אז גם כל השכל של הרב בפנים, tout le שכל du רב il est à l'intérieur, אבל כדי שהילד יבין באמת מה יש בתוך, למעלה, en haut, dans la tête du רב, זה ייקח לו הרבה יותר קושי, ça lui prendra beaucoup plus de difficultés. ואדרבה, si un תלמיד בכלל שלא מבין, un élève qui comprend pas, alors il faut lui faire encore plus d'exemples ומשלים, עד שהוא יבין. אז שם יהיה לו קשה לראות את האור של הרב, il aura du mal à voir la lumière du רב. אז זה בדיוק אותו דבר אצלנו. בעולמות העליונים, מה שאנחנו קוראים לזה עליונים, ce qu'on appelle là-haut, en fait c'est pas là-haut, c'est ici, qui a הכל פה, tout est ici, les mondes les plus hauts comme les mondes les plus bas, העולמות הכי עליונים כמו הכי תחתונים, הם נמצאים הכל פה. כי הכל זה מקום אחד, tout c'est un endroit, là est pas illuminé, Dieu il n'a pas changé d'endroit. כלפינו, par rapport à nous, זה נראה שלא רואים, זה מכוסה. C'est complètement caché. אם אתה רואה עכשיו קיר, si tu vois un mur, כן? אז הקיר הזה זה אלוקות. Ce mur-là, c'est du divin. Ce mur-là, c'est הקדוש ברוך הוא, c'est Dieu. אבל מה אתה רואה? קיר. Tu vois quoi? Un mur. זה המשל, c'est l'exemple. Ce monde-là, c'est l'exemple de Dieu. העולם הזה הוא המשל של הקדוש ברוך הוא. אז אם בן אדם מאוד מזוכח, un homme qui est très très raffiné, הוא יוכל לראות אלוקות גם בזה, pour avoir Dieu même dans ça. כמה שבן אדם יותר מזוכח, plus un homme il est raffiné, והוא יראה יותר השגחה פרטית, il verra beaucoup plus de providence divine dans sa vie, dans tout ce qui se passe. אז הקיר הזה, שהוא נראה דבר גשמי, qui ressemble à quelque chose de matériel, שהוא בעצם גשמי באמת, qui est vraiment matériel, הוא רק משל של הקדוש ברוך הוא, c'est juste un exemple de Dieu, c'est juste en réalité le dessin de Dieu. אז בגלל שבעולם שלנו היה צריך הרבה צמצומים, הרבה משלים, beaucoup d'exemples comme avec l'élève et le רב, אז מאוד קשה בתוך זה, à l'intérieur de ça, לראות את האלוקות, voir Dieu. למה אנחנו מספרים את זה? pourquoi on raconte ça? כי כשהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה דירה דווקא בתחתונים dans cet endroit-là, זה להגיד לנו כי פה אני הכי בגלוי. C'est ici que je suis le plus dévoilé. אבל הנה, אנחנו לא רואים אותו, on ne le voit pas. המלאכים למעלה, les anges en haut, ils arrivent à le voir. פה אנחנו לא מצליחים לראות אותו, on n'arrive pas à le voir. אז אומר לך, כן, כי פה זה משל. כי פה, כדי שתוכל לסבול את זה, pour que tu puisses supporter ma lumière, je suis obligé de faire ça. Donc il nous dit, דרך אגב, vous savez que Rav Yoel Kahn, j'ai entendu, ou דיבר על העניין של הווירוס, il a parlé du virus, il a dit quelque chose de מאוד מעניין, הם שאלו מה צריך לעשות, qu'est-ce qu'il faut faire, הוא אמר צריך להקשיב, בדיוק. אתם יודעים, רב יואל קאן, הוא היה החוזר של הרבי, celui qui écrivait tout ce que le rabbi disait, בעל פה, par cœur,
אבל צדיק, חסיד, אין מה לדבר, il n'y a pas de quoi parler, יותר, ממש. אז הוא אמר ככה לגבי הווירוס שאנחנו חיים עכשיו, par rapport au virus qu'on est en train de vivre, הוא אמר דבר נפלא, הוא אמר, לא צריך לדאוג, faut pas s'inquiéter. צריך להקשיב, faut écouter tout ce qu'on nous demande de faire, אבל לא צריך לדאוג, faut pas se préoccuper, pas être angoissé. Pourquoi? כי הוא אמר, הכל, מה שהשם עושה, tout ce que Dieu y fait, זה לעשות דירה בתחתונים. Donc tout ce que Dieu fait, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה דבר אחד, מה שאמרנו עכשיו, להכין את העולם לימות המשיח, préparer ce monde-là au jour de la גאולה. אז כל מה שאנחנו רואים, tout ce qu'on est en train de voir en ce moment, אז אנשים אומרים, וואי, זה בטוח גאולה, c'est sûr גאולה, אבל אם זה לא בא אחרי זה שלום, si ça vient pas, אז מה נגיד, qu'est-ce qu'on va dire? C'était סתם הווירוס? לא, יש לנו באמת הזדמנות, on a une occasion maintenant, de prendre conscience, כי גם הגויים, גם אומות העולם, même les nations du monde, הם לקחו עכשיו, הרבה מהם, en tout cas beaucoup d'entre eux, ils ont pris conscience, הם עכשיו מבינים שיש דבר, כוח, une force, שלא רואים, qu'on voit pas, שמנהל את העולם הזה, qui contrôle ce monde-là. כולם מדברים על זה, tout le monde parle de cela. Donc en réalité, oui, on a une occasion, יש לנו הזדמנות, לעשות תשובה, faire תשובה. יש לנו הזדמנות להגיד זהו, אני עכשיו בבית, אין לי יותר מדי מה לעשות, j'ai pas grand chose à faire. אני אלמד תורה. מה צריך להיות בוויינט כל היום? on n'a pas besoin d'être sur les חדשות ולראות כמה חס ושלום, כמה חולים עולים, combien de malades ils montent chaque jour. לא, צריך ללמוד, צריך לשבת עם המשפחה, צריך ליהנות, צריך לעשות חשבון נפש מאוד גדול, faut faire un grand bilan sur soi-même. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, לאלתר תשובה, לאלתר גאולה, dès qu'on va faire תשובה, למשיח il va venir. יש לנו הזדמנות מטורפת, on a une occasion exceptionnelle. עכשיו, שהשם מזכך את העולם, que Dieu raffine le monde, parce que אין מה לעשות, כולם מכופפים, tout le monde est plié, כולם בביטול, tout le monde est annulé, אין לאן לברוח, il n'y a pas où s'enfuir. גם תיקח מטוס, même si tu prends un avion, לאיזה יבשת אתה תלך, quel endroit tu vas aller, אולי איזה מקום ששם עדיין לא הגיע, peut-être un endroit où c'est pas arrivé, אבל בטוח אין שם גם בית רפואה, il n'y a même pas d'hôpitaux là-bas. Donc אין לאן לברוח, il n'y a pas où s'enfuir. Donc on a cette occasion-là, chez Koulam et Koufafim, tout le monde est maintenant est plié, ולהגיד להשם et dire à Dieu, ça y est, on fait תשובה. מה זה לעשות תשובה? זהו להשתנות באמת, commencer à changer vraiment. אז אנחנו נראה איך עושים את זה לגבי הדירה. לא צריך לשכוח שהשיעור זה לעשות דירה לקדוש ברוך הוא. c'est faire une demeure ici-bas à Dieu. אז אנחנו ממשיכים, והאדמו"ר הזקן אומר ככה, אלא בירור העניין כי קודם שנברא העולם היה הוא לבדו יתברך יחיד ומיוחד וממלא כל מקום הזה שברא בו בעולם וגם אתה כן הוא לפניו יתברך רק שהשינוי הוא על המקבלים כמו שאמרנו הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם avant la création du monde אחרי בריאת העולם עם כל מה שיש בפנים avec tout ce qu'il y a dedans הוא לא השתנה il a pas changé האור שלו נשאר אותו דבר sa lumière elle restait la même chose אז מה וחיותו ואורו יתברך שמקבלים על ידי לבושים רבים מהמכסים, מסתירים אורו יתברך, כי דכתיב כי לא ירין האדם וחי. Pourquoi Dieu il a fait tout ça? C'est pour nous. Dieu il a fait tout ça pour nous parce qu'un homme ne peut pas voir Dieu et continuer à vivre. בן אדם לא יכול לחיות לראות אלוקות ולהמשיך לחיות. voir Dieu et continuer à vivre. אז כל המסגרת הזאת, toute cette en réalité, ce monde que Dieu il a fait, c'est בשבילך, c'est pour toi, que תוכל להצליח, que tu puisses réussir, כי אם הוא מתגלה, s'il se dévoile, אתה לא יכול להיות קיים, tu peux pas être dévoilé. אז כשהוא שם את עצמו בצד כביכול, quand Dieu il se met de côté, c'est pour te laisser vivre, זה כדי לתת לך חיים, לא כדי חס ושלום למרוד בו, pas pour aller à l'encontre, il te donne la vie, il se cache ou מסתתר, כדי שתחיה, pour que tu vives. אז זה לא כדי ללכת נגדו, c'est pas pour aller contre lui. אז מה הנקודה עכשיו? איך אני עושה את זה? Comment je fais ça? Comment j'arrive à une situation où שאני עושה דירה בתחתונים, ופה הוא הולך להגיד לנו משהו, דבר מדהים, quelque chose d'extraordinaire. אנחנו קודם כל צריכים לדעת מה זה התקפיה, מה זה התהפכה. אנחנו ידענו, דיברנו הרבה, on a parlé beaucoup בחסידות על החסידות. אבל התקפיה זה דבר מדהים, זה quelque chose d'extraordinaire. התקפיה זה להיות מסוגל, c'est être capable. לכופף את עצמו, se plier. מה זה לכופף את עצמו?
Ad kedekar shekatuv, au point où il y a écrit Shema yore morid or, qu'est-ce qui fait descendre de la lumière dans ce monde-là? Yoter me mitzvot, qu'il y a mitzvah, morida or, la lumière elle fait descendre, la mitzvah elle fait descendre de la lumière. Aval a itkafia, le fait de se plier pour faire la mitzvah. Les kofef et tatsmo la sot et mitzvah. Ani me kofef, lo ya lizman, j'avais pas le temps, vani ose bechol, je le fais quand même. Lo ya likor, j'avais pas la force, vani ose bechol, je le fais quand même. J'avais pas envie, lo ratziti, valanim kofef et tatsmi. Je me plie pour le faire. Donc ça veut dire qu'en réalité, le voile de Dieu devient un avantage à Esther, à la Kadosh Baruch Hu, offert liot itaron, kilema laim roim, en haut ils voient. À Malachim, lama im osim, pourquoi ils font? Parce qu'ils n'ont pas le choix, ils voient Dieu. Em roim HaKadosh Baruch Hu, em roim Elokut. Aval etzlecha chez toi, bisrout ze sheta lo roe, par le mérite que tu ne vois pas, ksheata ose, quand tu fais, ata gorem ta'anug l'Hashem, tu engendres un plaisir à Dieu. Zomer chez yoter me mitzvah tzma, plus que la mitzvah même, kshe ben adam ose arshav et mitzvah, il va faire la mitzvah. Aratzon azeh lasot, a mitkofef azeh, celui qui se plie, ou gorem les ta'anug kazel elokut, un plaisir à Dieu tellement grand, kolkach gadol, ken, shu morid or baolam, il descend une lumière dans le monde, ve'ato or, zemasho, c'est dire abatartonim. C'est ce qui fait à Dieu une demeure. C'est-à-dire qu'à chaque fois que tu n'as pas eu envie, kol pam shelo ratzita, kol pam shelo balecha, chaque fois que tu n'as pas envie, vatao, et tu fais, c'est là que tu fais kiffer Dieu. Ve'po hakadosh baruch hu nehene mimcha. Ze batov, ça c'est dans le bien. Azma bara, pas dans le mal. זה פשוט, להיות מסוגל לסתום את הפה, être capable de se taire. אנחנו יודעים שיש הרבה מחשבות, יש הרבה דיבורים, il y a beaucoup de pensées, il y a beaucoup de paroles, יש הרבה מעשים, il y a beaucoup d'actions. אבל כל פעם שאתה מונע מעצמך, tu te retiens une seconde, שנייה אחת. אמרנו כמה פעמים, on a dit plusieurs fois, לפעמים בן אדם כבר אומר, אין מה להתאפק, התחלתי, je peux plus me retenir, j'ai déjà commencé. אומר לך, שטויות, c'est des bêtises. אם אתה מתאפק עכשיו, si maintenant tu te retiens une seconde de parler de la shonara. אתה מתאפק שנייה אחת על מחשבה לא טובה, sur une mauvaise pensée חס ושלום, sur un juif, על יהודי, אותו רגע גרמת כזה תענוג לקדוש ברוך הוא, tu as engendré à Dieu un plaisir tellement grand, שיוצא ממנו אור, descend de lui une grande lumière, וזה מה שמכין את העולם לביאת משיח צדקנו. C'est ce qui prépare le monde à faire venir Mashiach. גם הווירוס, גם הנגף, גם הקורונווירוס, même ce coronavirus, כמו שאמר רב קהל כאן, זה רק דירה בתחתונים. כי השם מה שהוא רוצה, דירה בתחתונים, זה דירה בתחתונים. הוא יעשה את זה, il va le faire. אז אנחנו צריכים לעשות את זה יותר מהר, nous on doit faire ça plus vite. שאנחנו לא נצטרך את כל הווירוסים האלה, qu'on n'ait pas besoin de tous ces virus. אז כל פעם שאתה מתאפק ואתה סותם את הפה, tu te tais. ואנחנו יודעים שבתקופה האחרונה, beaucoup de רבנים דיברו על זה, ש14 ימים בידוד, 14 jours de solitude, et que moi, il y a à la shonara, c'était comme sur la faute de la shonara. אז אנחנו יכולים למנוע את הבידוד הזה, on peut annuler ça, כל פעם שאנחנו ניקח קצת מהכוח שלנו, un peu de notre force, ומתאפקים, et on se retient, אנחנו נוכל באמת לגרום לזה להשם תענוג, שיגרום לזה דירה בתחתונים. אז הוא אומר, וכדי בירוש חז"ל, שאפילו מלאכים הנקראים חיות, אין רואים וכו', וזהו עניין השתלשלות העולמות וירידתם ממדרגה למדרגה, על ידי ריבוי הלבושים המסתירים האור והחיות שממנו יתברך, עד שנברא העולם הזה, הגשמי והחומרי. ממש, והוא התחתון במדרגה שאין תחתון למטה ממנו, בעניין אסתר אורו יתברך וחושך כפול ומכופל עד שהוא מלא קליפות וסטרחה, השם נגד על שם ממש, לומר אני ואפסי עוד. Donc la force en réalité, c'est que Dieu il a fait un monde. Il s'est caché pour te laisser vivre. Donc du fait qu'il s'est caché pour te laisser vivre, בגלל שהקדוש ברוך הוא הסתתר בשביל שאתה תחיה, אז הוא נתן לך גם אפשרות לעשות, il donne la possibilité de faire. אז אמרנו שהיתרון שאתה לא רואה, החיסרון שאתה לא רואה, le fait que tu ne vois pas, זה היתרון שלך. C'est en réalité ton plus que tu as sur les anges. Chez Hachem, Roé, Shata Loroé. Dieu il voit que tu ne vois pas. Ve'ata ose. Et que tu fais, Zema Shegorem la Hachem, Tanouk. C'est ce qui engendre à Dieu un plaisir. À Zefchar Lishol, on peut poser la question. Lama Davka Itkafia Gorem et Pourquoi c'est le Itkafia qui va engendrer ça à Dieu?
אז זה מידה כנגד מידה, c'est mesure pour mesure. בגלל שהאדם כדי לצאת מהרצונות שלו, pour sortir de ses volontés, הוא צריך ללכת מעל הטבע שלו, il doit aller au-dessus de ses limites, au-dessus de sa nature. אז השם אומר, אם אתה עכשיו עשית, אנחנו עושים מידה כנגד מידה, mesure pour mesure, אתה יצאת מהגבול שלך, t'es sorti de tes limites, יצאת מהטבע שלך, t'es sorti de ta nature, בשבילי pour moi, מגיע לך, tu mérites שאני אוריד אור בעולם כזה גדול, une lumière grande, שהוא למעלה מכל העולמות, qui est au-dessus de tous les mondes, au-dessus de la nature des mondes. זה דבר מדהים, זה quelque chose d'extraordinaire. זה אומר שכשאדמו"ר הזקן אומר לך שהמצווה, ההתקפיה למצווה יותר גדול מהמצווה עצמה, le התקפיה de la מצווה il est plus grand que la מצווה même, c'est quelque chose d'extraordinaire. אנחנו צריכים להבין, הרב שטיינזלס נתן משל, אז למה? pourquoi? אנחנו צריכים לא לראות, on doit ne pas voir, c'est כמו בן אדם שעושה חיתוך של ברזל, il coupe le fer, מה הוא שם? הוא שם מסכה, il met un masque, נכון? כי אם הוא רואה את הניצוצות, s'il voit les flammes et les étincelles, הוא יכול להיפגע, il peut être touché. אז זה בדיוק אותו דבר, השם שם לנו מסכה, il nous a mis un masque. טוב, je parle pas du masque du virus, je parle d'un masque au niveau des yeux, בתוך העיניים, שלא נראה את הניצוצות, qu'on voit pas les étincelles, אם לא, כביכול היינו ניזוקים, לא היינו יכולים לחיות, on n'aurait pas pu vivre. אז תכלס, מה זה משיח? C'est quoi משיח? זה להגיע לגילוי כזה, c'est arrivé à ce niveau-là, שהשם יתגלה במהותו ועצמותו יתברך, il va se dévoiler dans toute sa splendeur, בלי גבול, sans aucune limite. אז נשאלת השאלה, se pose la question, אז איך נחיה, איך נצליח, אם השם היום מסתתר כדי שנחיה, si Dieu il se cache pour qu'on puisse vivre, אז אם השם יתגלה, si Dieu il se dévoile, מה יהיה איתנו, qui va se passer avec nous? אז זה בדיוק למה השם עשה את התקופה הזאת. C'est pourquoi Dieu il a fait cette période-là. התקופה הזאת, cette période-là, elle est faite pour étudier la Torah et faire des mitzvot. לעשות תורה ומצוות. תורה ומצוות, la Torah et les mitzvot, זה החליפה של הקוסמונאוט. Ouais, c'est l'habit du cosmonaute. אם עכשיו שולחים לירח, on envoie dans la lune, איזה קוסמונאוט, un cosmonaute בלי בגדים, sans des habits, normalement il ne peut pas tenir. הוא לא יכול לשרוד, כי לא יהיה לו אוויר, il n'aura pas d'air, וגם הוא יישרף מהקרנה, il va brûler des rayons. אז כל תקופה הזאת, toute cette période-là, כל תהילים שאנחנו עושים, chaque תהילים qu'on fait, כל פסוק שאנחנו אומרים, chaque פסוק qu'on dit, כל מצווה שאנחנו עושים, chaque מצווה qu'on fait, עם השני, עם הקדוש ברוך הוא, avec son prochain, avec Dieu, כל לימוד שיושבים עכשיו מול המסך, on s'assoit en face, ואנחנו לומדים ביחד, et on apprend ensemble, כל זה נותן בגדים, ça donne les habits, שכשהשם יתגלה, quand Dieu va se dévoiler, נוכל לראות דברים, mais al medida vagbala. On pourra voir des choses au-dessus de toute notion, au-dessus de toute limite, une lumière infinie, bisrout alevushim, grâce aux habits du cosmonaute. Et en achnu arshav malbishim, on met des habits, tout simplement pour pouvoir arriver à la Géoula Mitzvah Shlema venuchal lisbol. On pourra maintenant supporter la lumière infinie de Dieu, ha'or ha'ensofi shel HaKadosh Baruch Hu. אז אנחנו צריכים קודם כל להבין דבר אחד, on doit comprendre quelque chose. Pour pouvoir לעבוד בעולם הזה, אנחנו צריכים להבין, on doit comprendre שכל מה שקורה בעולם הזה, tout ce qui se passe dans ce monde-là, יש לו סיבה רוחנית, il a une relation spirituelle. למשל כתוב, il y a écrit שגבריאל, המלאך, l'ange Gabriel, הוא החי, il est responsable על la Tarnégol, ouais, comme ça le Rabbi Marash dit, car Rabbi Marash Omer, à la Tarnégolote, sur les poules, sur les poulets, sur les coqs, וכתוב שהמלאך גבריאל הוא גם אחראי להאיר את הצדיקים בעולם הבא, réveiller les צדיקים au monde futur, pour faire des louanges à Dieu, כדי להלל לקדוש ברוך הוא. אז כשגבריאל המלאך, quand גבריאל l'ange, הולך להאיר את הצדיקים, il va réveiller les צדיקים, בגלל שממנו משתלשל התרנגול, de lui sortent les poules qu'on voit ici, les coqs, chaque chose elle a une raison spirituelle, כל דבר יש לו סיבה, גם המתיקות של התפוח, même la douceur de la pomme, elle a sa raison là-haut, יש לה את המדרגה שלה למעלה, donc comme il va réveiller
צדיקים pour louer Dieu, כשהוא הולך להעיר את הצדיקים, להלל את הקדוש ברוך הוא, אז זה גורם לתרנגול למטה להגיד קוקוריקו. Ça engendre au poulet en bas de faire cocorico. Ma Gabriel poel למעלה, l'ange Gabriel il fait quelque chose là-haut. זה גורם למטה בגשמיות, ça engendre quelque chose dans le matériel. Chez Zegam יקרה למטה, qui va se passer quelque chose dans ce monde-là matériel. דרך אגב, זה מזכיר לי סיפור, ça me rappelle une histoire, פעם נכנסו קבוצת של סטודנטים, היו הרבה קבוצות של סטודנטים שנכנסו אצל הרבי, ובbeaucoup d'étudiants qui rentraient chez le rabbi, ונכנסו ביחידות, sont rentrés en יחידות, ואחד הבחורים, אחד הסטודנטים, שאל את הרבי, האם הוא יודע לעשות מופתים? Est-ce qu'il sait faire des miracles? אז הרבי אמר לו, כל יהודי מסוגל לעשות מופת. Chaque juif a la possibilité de faire un miracle. אז הסטודנט לא הבין, l'étudiant il n'a pas compris, מה זה קשור? quel rapport? אז הרבי אמר לו ככה, בתוך כל אחד מאיתנו, à l'intérieur de chacun d'entre nous, יש נפש אלוקית, il y a une âme divine. Quand cette âme divine, elle est maintenant פועלת למעלה, כן? בזכות התפילה, בזכות התורה, par la Torah, par la תפילה, בזכות כל מה שהוא עושה למטה, tout ce qu'il fait en bas, אז הוא גורם למעלה שינויים, il engendre de là-haut des changements, שהשינויים האלה פועלים דברים חדשים בעולם הזה, qui engendre des nouvelles choses dans ce monde-là. כמו שראינו שכל דבר שיש בעולם הזה, tout ce qu'il y a dans ce monde-là, היה מקודם משהו למעלה, il y avait quelque chose là-haut qui s'est passé. Ah, c'est pareil, un juif, donc le rabbi lui dit à cet étudiant, ou Omer la Soudaine, Kol Yehudi Mesugal Lasot Mofet. Chaque juif, il est capable de faire un miracle. Imutofes c'est à Nekuda Shelo, il attrape son point à lui. Chez Inefesh Shelo Kamim al Mamash. C'est sa neshama qui est infinie. Veita ou Mitpalel, avec elle il prie. Veita ou Mevakesh, avec elle il demande. Ken Gamima Nefesh Abahamit, avec l'âme animale. Où il fal Dvarim Lemala, il va engendrer des choses en haut, qui vont automatiquement changer des choses en bas. Chez Shanu Dvarim le Mata, Veleze Korim Mofet. Et ça s'appelle déjà un miracle. זה מזכיר סיפור גם על, אתם יודעים, היה רבי חנניה בן דוסה, היה לו מלא סיפורים, il avait beaucoup d'histoires comme ça de miracles. אחד הסיפורים מובא גם במסכת ברכות, dans la מסכת ברכות, בהתחלה, au début, שהיה הרוד זה מין נחש כזה, c'est comme un grand serpent, כן? שהיה באמת פוגע בהרבה תלמידים, il faisait du mal à chaque fois à des élèves qui passaient dans la forêt, שהיו עוברים בתוך היער, ואז קראו לרבי חנניה בן דוסה, ואמרו לו, יש הרוד, il y a une bête, un serpent qui nous fait du mal, שעושה לנו לא טוב כשאנחנו עוברים, והוא כבר פגע בכמה אנשים, il a touché quelques personnes. רבי חנניה בן דוסה הגיע, il est arrivé, מה הוא עשה, qu'est-ce qu'il a fait? הוא יראו לו את המנהרה, ils lui ont montré la grotte où se cache le harod. C'est comme un genre de komodo, la fameuse bête, là, le komodo. Je crois que c'est comme ça que ça s'appelle. ככה, איזה חיה ככה טורפת, מאוד חזקה. מה עשה רבי חנניה בן דוסה? Qu'est-ce qu'il a fait? הוא הכניס את הרגל שלו, il a rentré son pied dans la grotte. ואז ההרוד עשה לו איזה נשיכה, il lui a fait un croc, וההרוד מת. Et la bête, elle est morte. ככה כתוב בגמרא, גם זה écrit dans la גמרא. הוא לקח את ההרוד, il a pris la bête, הוא שם אותה על הכתפיים, il l'a mis sur ses épaules. והאנשים ראו, הם היו בהלם, ils ont été choqués. Comment son pied il a réussi à tuer le harod? איך הרגל שלו הרג את ההרוד? ואז רבי חנניה בן דוסה אמר, לא, ההרוד ממית, אלא החטא ממית. C'est pas la bête qui tue, c'est la faute qui tue. אז למה אני מספר את זה? להגיע לסיפור בכלל אחר, שידוע מאוד מפורסם, très connu במסכת תענית, dans la גמרא תענית, שפעם אחת הם היו מאוד עניים, הוא ואשתו, lui et sa femme, ils étaient très très pauvres, ואשתו ככה, היה לו השכנה, elle avait une voisine, שכנה חשלופה, qui voulait voir ce qui se passe dans la maison.
ובגלל שמאוד התביישה מהעוני, elle avait tellement honte de sa pauvreté, כדי שאנשים לא ירגישו שאין להם אפילו לחם לשבת, qu'ils n'ont même pas de pain pour שבת, אז היא הדליקה את התנור, elle a allumé le four, ועשתה כאילו הרבה עשן, elle a fait beaucoup de fumée, כדי שהשכנה והשכנים יחשבו שהכל בסדר, יש אוכל, ils ont à manger dans la maison, מרוב הבושה, tellement elle avait honte. ומה שקרה, השכנה אמרה, elle a dit, היא עובדת עלינו, elle se fout de nous, c'est pas possible, elle a rien à manger, אין לה מה לאכול, אני אכנס לבית ורentrer dans la maison, ולראות מה יש בתנור, qu'est-ce qu'il y a dans le four. היא נכנסה, elle est rentrée, הרבנית, אשתו של רבי חנן בן דוסה, כל כך, elle avait tellement honte, כל כך התביישה, נכנסה לחדר, elle est rentrée dans la chambre, ונעשה נס. Et il y a eu un miracle. À Tanorit Mala, le four il s'est rempli michalot, avec plein de chalot. La voisine a commencé à crier, elle a dit viens, boy, ready, descends. Chalot shelach nisrafot. Tes chalot elles sont en train de brûler. Ce qui s'est passé, elle est venue, elle a compris qu'il y avait un miracle, elle a sorti les chalotes, merci, la shrena yatsa, chafouille roche, ilo tafsa ota, elle n'a pas réussi à l'attraper betocha aniut shela dans sa pauvreté. Aval ma sheze asa, qu'est-ce que ça a engendré chez Aïcha, kamouvan que la femme, kshirata et bala, Rabbi Chanan ben Dosa, chez Chazar Abayta, qui est rentrée à la maison, elle dit ad matai, comme shanachnu tzrichim litzok, ad matai, chez la Géoula tzricha lavo, la Géoula doit venir. אז עד מתי אנחנו נחיה ככה? jusqu'à quand on va vivre comme ça? אז רבי חנן בן דוסה עשה נס. הוא הוציא, פתאום יצא רגל של זהב, un pied en or, de la tikra, מהתקרה יצא, du plafond. אז הנה, il y a trop de כסף, tu veux de l'argent? יש כסף, il y a de l'argent. בלילה היא חלמה, dans la nuit, elle a rêvé, שפשוט, כולם אוכלים על שולחן של 3 רגליים, tout le monde mange, tous les tzadikim mangent dans une table de 3 pieds, והיא אוכלת בשולחן של 2 רגליים. Elle mange dans une table de 2 pieds. אז היא הבינה שהרגל שיצא בתוך הבית, le pied de la table qui est sorti dans sa maison, זה לקחו לה מהגן עדן, ils l'ont pris du גן עדן. בסופו של דבר, היא דיברה עם בעלה, elle a parlé à son mari, טוב, היא לא רוצה לוותר על הגן עדן, elle veut pas perdre son Gan Eden, אז היא אמרה לקחת את אז הוא עשה תפילה, il a fait une prière, והרגל חזר לגן עדן, il est reparti au Gan Eden. C'est une histoire très, très intéressante, כי החכמים אומרים שהנס שהשם עשה, le miracle que Dieu il a fait, שהרגל חזר היה יותר גדול מכשהרגל ירד. C'était plus grand que quand le pied il est remonté que quand le pied il est descendu. Lama, pourquoi? Qui אמרו, בשמיים נותנים, dans le ciel on donne, ולא לוקחים, et on ne reprend pas. יש שיחה של הרבי, une שיחה du rabbi. Pardon. Il y a une שיחה du rabbi שאומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מה זאת אומרת מהשמיים? ובאמת ככה נגמר הסוגיה, comme ça la סוגיה elle se finit. מה זה מהשמיים נותנים? De ce le soir on donne. Du ciel on donne, du ciel on prend pas, juste on donne. Rabbi Shol Shela, le Rabbi pose une question. Katuv Hashem lakach, Hashem natani, Hashem mevorach, matavad olam. Dieu il a donné, Dieu il l'a repris. Et on dit ça aussi quand quelqu'un il est niftar chas shalom. Dieu il a donné, c'est Dieu qui l'a fait naître. Dieu il a repris, Hashem natan, Hashem lakach, Hashem mevorach. Mazé Omer, ça veut dire quoi dans cette sugia là de la Gemara que la Gemara elle dit à la fin? À Ness, ce miracle-là, que Dieu l'a repris, c'est plus grand que quand Dieu l'a donné. Le Rabbi explique ça d'une manière extraordinaire. Omer, à Tafkid shel Hashem, le rôle de Dieu, c'est la sot. Mi aïn ken yesh. Du faire du néant du matériel. À la base, rien n'existe. Batrela shum davar lo kayam. Ou aussi auto kayam. Lo haya, kloum, il n'y avait pas. Et yatsa, règle chez Zav, est sorti un pied d'or. Aval, à four, le contraire. Chez règle yesh, le règle il est déjà là. Vous faire retour chazara le aïn, il le transforme en aïn, zenes yoter gadol. C'est un miracle plus grand. Lama,
qui בעצם זה התפקיד של בני ישראל, c'est le rôle des enfants d'Israël. Hashem עושה מאין יש, Dieu on sait très bien qu'il fait du néant, du matériel, ועם ישראל עושה מהגשמיות, מהיש, du créer néant. Pourquoi néant? למה עין? אנחנו עושים מיש עין. Parce qu'on prend quelque chose de matériel, אנחנו לוקחים משהו שהוא גשמי, שהשם נתן לנו, que Dieu nous a donné, וכשאנחנו עושים איתו מצווה, quand on fait avec lui une mitzvah, par exemple là on est sur le téléphone, אנחנו בטלפון ורואים שיעור, on voit un שיעור, אנחנו לוקחים דבר גשמי, on prend quelque chose de matériel, ואנחנו מחזירים אותו לעין, on le rend spirituel. Donc en réalité quand on rend ça spirituel, אנחנו חוזרים, מחזירים את הגשמיות לרוחניות, on rend le matériel spirituel. אז בגלל זה הקדוש ברוך הוא, הרב מסביר, שכשהם לקחו את הרגל בחזרה, quand ils ont repris le pied en or, זה היה יותר גדול משנתנו. כי הוא לקח עכשיו יש ועשה אותו עין. למה אני מספר את כל זה? pourquoi je raconte tout ça? בשביל להגיד לנו דבר אחד, שסדר השתלשלות, עכשיו אנחנו צריכים להבין, עכשיו אנחנו מבינים, maintenant on comprend. אז למה השם ברא את כל העולמות האלה, עין, יש, il y a le néant, il y a le matériel, on croit que ce monde-là il est matériel en réalité. Alors la question qui se pose, השאלה שנשאלת, האם העולם הזה הוא אמצעי לעולמות עליונים, c'est un moyen d'arriver au monde supérieur, או האם ההפך, ou le contraire, שהעולמות עליונים, שאנחנו קוראים להם עליונים, qu'on les appelle les mondes supérieurs, הם אמצעי, c'est eux le moyen pour ce monde matériel. אז עד עכשיו, עד היום, שמענו, on a toujours entendu, שהעולם הזה הוא אמצעי לעולם הבא. Il est juste un moyen pour arriver au monde futur. אבל האדמו"ר הזקן בא ומחדש, il vient, il fait un חידוש extraordinaire. הוא אומר, לא, העולם הזה הוא נברא, il est créé, qui a Hachem רוצה דיר Hachem, c'est là-bas que Dieu il veut sa demeure. וכל העולמות, tous les mondes, כולל הגן עדן avec le גן עדן, וכל מה שהשם ברא, tout ce que Dieu il a créé, il crée à chaque instant, והשם בורא בכל רגע ורגע, ויש לו טריליאר, il a des trilliards et des myriades, ואלפים ועשרות אלפים, ובלי סוף של מלאכים d'anges, כל זה, tout ça, דווקא לעולם שלנו, justement pour notre monde à nous. Alors, si le but ultime c'est notre monde à nous, אם התכלית זה העולם שלנו, אז מה אנחנו צריכים לעשות? qu'est-ce qu'on doit faire? כשבן אדם פותח חנות, quand un homme il ouvre un magasin, למה הוא פותח אותו? pourquoi il ouvre? בשביל להרוויח כסף, pour gagner de l'argent. הוא קם בבוקר ב-6:30, à 6h30, הוא הולך לתפילה, il va לתפילה, בשביל לפתוח ב-9 pour ouvrir à 9h. אבל מה המטרה שלו אמיתית? c'est quoi son vrai but? המטרה שלו זה כמה הוא ירוויח בסוף, כמה הוא יגני על הפעם. אז כשברוך הוא ברא את העולם, quand Dieu il a créé le monde, המטרה שלו זה שכשעם ישראל יהיה דיזינגוף ויהיה בן יהודה ויהיה לא, כל הרחובות שאתם מכירים, toutes les rues qu'on peut connaître, que dans toutes ces rues là que Dieu l'a créé, בכל המקומות האלה שהשם ברא, אז זה כמו חנות, c'est comme un magasin, אבל מה המטרה? להרוויח, c'est quoi le but? c'est de gagner. ומה המטרה של הקדוש ברוך הוא? שיהיה דירה בתחתונים, כי יהיה une demeure ici-bas. ואיך עושים את זה? אם בכל מקום שאנחנו נמצאים בו, dans chaque endroit où on se retrouve, אנחנו חושבים עליו, on pense à lui, אז אנחנו אומרים איזה מילה של תורה, un mot de תורה, איזה פסוק, un פסוק, איזה תהילים, un תהילים, רוצים להגיד איזה לשון הרע, on veut dire לשון הרע, מתאפקים, on se retient, ככה הופכים את העולם הזה לדירה בתחתונים. דרך אגב, vous savez que אנחנו אומרים יום השישי, נכון? מה זה יום השישי? יום שישי. En réalité, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, ויום השישי. זה quoi יום השישי? מה זה ה-A הזה? מה הוא צץ לנו ה-A הזה? ה-A הזה זה A הידיעה. מה זה A הידיעה? C'est quoi ce A là? Qu'est-ce qui vient faire ce A là en plein milieu? On ne sait même pas de quoi il parle. יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי. למה יום השישי? אתה לוקח את הקידוש ואתה אומר יום השישי. כי הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, quand Dieu il a créé le monde, הוא עשה תנאי, il a fait une condition. הוא אמר, היי זה ה' בסיוון, c'est le 5 סיוון. הולך להיות שמה אנחנו מתכוננים למתן תורה. On va se préparer à recevoir le don de la Torah. הוא אומר, יום השישי, תדע לך, למה אתה קיים? pourquoi t'es là? rien que si בה' בסיוון יקבלו את התורה.
que si le 5 Sivan, ils vont recevoir la Torah. Qui même le mekablim, tu reviens en arrière. Et c'est bidyuk hanekuda, c'est ça la nekuda. Kol haolam hazeh Hashem bara veze tachlit haolam, c'est ça le but du monde. Hashem bara et kol haolamot lo bivil sheniyeh sham. Dieu n'a pas créé tous les mondes pour qu'on soit là-bas. Akadosh Baruch Hu bara et kol haolamot bivil haolam hazeh. Il a créé tous les mondes pour ce monde-là. Avalma, bivil shanachnu nilmad Torah betoch haolam hazeh, pour qu'on puisse étudier la Torah, faire des mitzvot, la sot mitzvot, velitapek, et se retenir, shanachnu lo matzlichim leitgaber, on n'arrive pas on est déchaîné à l'intérieur de nous, aitzem itapkut, le fait de se retenir, etzem la sot, ou faire, se concasser, se briser, lishbor et atzmo, la sot bechol, et faire quand même pour Dieu, zema shemorid or baolam, c'est ce qui fait descendre une lumière de Dieu ici, vezema sheose taolam hazeh, dira betartonim, c'est ce qui fait de ce monde-là une demeure pour Akadosh Baruch Hu. אני רוצה לסיים עם סיפור. Je vais finir avec une histoire בעזרת השם. יש הרבה סיפורים ובbeaucoup d'histoires, אבל אחד הסיפורים אני חושב שיכול לעזור לנו מאוד בתקופה הזאת, dans cette épreuve là qu'on passe tous. הרבה שאלו אותי, beaucoup ils m'ont posé la question, מה עם אין מקוואות, il n'y a plus les mikveh, מה עם התפילות, il n'y a plus les tfilotes. פעם היינו מתפללים כמו שרוצים, בשעה שרוצים, on prie à l'heure qu'on veut, à n'importe quelle heure, au shtibler, ברוך השם en Israël, אפשר להתפלל עד אחד, on peut prier jusqu'à 1h de l'après-midi. Et il y a des minyanim qui tournent, יש minyanim שממשיכים וממשיכים וממשיכים וממשיכים. Alors la question qui se pose est, lama Hashem garam lanu, il nous a engendré, להגביל אותנו, nous limiter, גם ביהדות שלנו, même dans notre judaïsme. Vezeh she'ela, c'est une question très importante parce que des fois on peut se dire, אנחנו יכולים לחשוב, טוב, השם מה, לא אוהב את העבודה שלנו, il aime pas notre travail, ou לא אוהב שאנחנו באים, il aime pas qu'on vienne prier à la synagogue, ופתאום צריך להיזהר, maintenant faut faire attention, וזה. אז יש את הסיפור שהרבה מכירים, אבל צריך להזכיר אותו, beaucoup connaissent, mais il faut le rappeler. שפעם רבי זושה ונועם אלימלך, הם מצאו את עצמם בבית סוהר. Les deux frères, Rabbi Zouché et Noam Elimelech, se sont retrouvés en prison. אז שתי צדיקים כאלה, deux צדיקים comme ça, כשהם נמצאים בבית סוהר, quand ils se retrouvent dans la prison, גם בלי ספרים, même sans livre, יכולים להסתדר, ils peuvent se débrouiller. ולדבר תורה וללמוד תורה, étudier la תורה. אבל מה? הם נכנסים לבית סוהר, ils rentrent dans la prison, dans la cellule, ורואים שיש דלי באמצע, il y a un bassin au milieu. מתקרבים, ils se rapprochent, même רואים בתוכו, qu'est-ce qu'ils voient à l'intérieur de ce bassin? הם רואים צואה, ils voient des excréments. Ils ont compris que c'était les toilettes. הם הבינו שזה השירותים. אז אחד האחים, un des frères, התחיל לבכות. Il a commencé à pleurer. והוא אמר, איך יכול להיות שהשם עשה לנו ככה? Comment c'est possible que Dieu il nous a fait une situation pareille? Comment c'est possible? Il nous aime pas. L'orak Betsoar, pas seulement en prison, ça on se débrouille avec ça. Et nous l'omdim Torah, on aura pris la Torah, on serait débrouillé, on aurait fait ce qu'on a à faire. Et nous aussi, nous צריכים לעשות. אבל עכשיו, גם ללמוד, même étudier, גם להתפלל, même prier, גם לחשוב, même penser à Dieu, à la Kadosh Baruch Hu, c'est un problème. אז השאלה, למה השם עשה לנו את זה, pourquoi Dieu nous a fait ça? ואז רבי זושי התחיל לרקוד, il a commencé à danser. הוא אמר, תשמע, écoute, זה שאנחנו לא יכולים לחשוב, on peut pas penser, אנחנו לא יכולים לדבר, on peut pas parler, ואנחנו לא יכולים כבר לעבוד את השם, on peut plus servir Dieu. זה Siman be Shulchan Aruch. On est en train d'accomplir le Shulchan Aruch. C'est le Shulchan Aruch qui nous dit de ne pas pouvoir faire ça. Le Shulchan Aruch אומר לנו שאי אפשר לעשות את זה, נכון? אז אנחנו צריכים להיות שמחים, on doit être joyeux, שברוך השם, אנחנו עכשיו מקיימים דין בשולחן ערוך, on est en train de respecter une notion du Shulchan Aruch, שאומר לנו לא לדבר תורה, de ne pas parler Torah, לא לחשוב, על אלוקות, me penser à Dieu, qui yesh baem tzatzoa, parce qu'il y a en plein milieu des excréments. אז שתיהם קמו, les deux se sont levés, והתחילו לרקוד ולהיות שמח, שבעצם זה האופן שעובדים את השם, c'est la manière de servir Dieu. Tous les moyens sont bons.
Ouais, כל האמצעים אפשריים וטובים. השוטר נכנס, le policier est rentré, לרוסים שהיו שם, aux Russes qui étaient là-bas, מה קרה? Qu'est-ce qui se passe? Là même Roknim, ils chantent. הם דיברו על הצואה, ils ont parlé sur les excréments qu'il y avait au milieu. לא יודע מה הם אמרו, ils דיברו ביידיש, ils sont parlant יידיש. והתחילו לרקוד, ils ont commencé à danser. הוא אמר, זה מה שמשמח את היהודים האלה, ce qui fait plaisir à ces juifs-là, ce pot au milieu, c'est ça qui les fait rire. השירותים באמצע זה מה שמצחיק אותם. אז לקחו את השוטר לקח את השירותים, il a pris cette poubelle-là en réalité, ces toilettes, הוציא בחוץ, il a sorti dehors, il a dit, עכשיו בוא נראה אם אתם שמחים, maintenant on va voir si vous êtes joyeux. הם ישבו עם חיוך, ils se sont assis avec un grand sourire, וברוך השם יכלו כבר ללמוד, להתפלל, ils ont pu prier, ils ont pu étudier, ils ont pu faire tout ce qu'ils avaient besoin de faire. Donc, tous ceux qui sont limités, כל מי שמוגבל, בתפילות, dans les תפילות, בלימוד, dans l'étude, בגלל המצב, à cause de la situation, אז אפשר לחשוב שהשם עשה לנו מין עונש, nous a fait une punition, שהוא לא רוצה את התפילות שלנו, il veut pas nos תפילות, הוא לא רוצה את הלימוד שלנו, il veut pas nos prières, חס ושלום, זה לא נכון, זה מה שהשם רוצה מאיתנו, c'est ce que Dieu veut de nous. אולי קצת להתפלל בבית, תפריע un peu à la maison, תלוי כל אחד עם המצב שלו, chacun avec sa situation, קצת ללמוד עם הילדים, peut-être apprendre avec les enfants, וזה גם כל זה רצון השם. אז בעזרת השם, אנחנו יודעים שהרבי אמר, il a dit plusieurs fois, maintes fois, אנחנו דור, זה סיפור שהרבי תמיד אמר, זה היסטוריה toujours il a dit, שאנחנו דור אחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה, אנחנו כמו אננס על גבי הענק, on est comme le nain qui est sur les épaules du géant, הענק זה כל הדורות הקודמים, c'est toutes les générations qui étaient avant nous, אנחנו אננס, nous on est les nains, אולי דרגה נמוכה, peut-être on est petit, אבל אנחנו אלה שהם על הכתפיים, comme le rabbi l'a raconté, אנחנו on est sur les épaules, ואנחנו ניקח את הפרי מהעץ, et nous on va prendre maintenant le fruit de l'arbre, והעץ הזה, זה הגאולה האמיתית והשלמה, c'est la vraie גאולה, אז אני מאחל לכולם בעזרת השם בריאות איתנה, une grande בריאות, הצלחה רבה לכולם, ובעזרת השם שבמהרה וימינו très rapidement et très prochainement, נצא מהמצב הזה, on sortira de cette situation-là, לכיוון בית המקדש השלישי, והשלם תכף ומיד, le dernier בית המקדש, le troisième, tous ensemble בעזרת השם. Bonne soirée.